שלום וברכה, כאן הרב דוד בן חי, מנהל בית ההוראה שלמות המשפחה. בידוע, מצוות חסד הינה מצוות החשובות בתורה. ויש כאלה שמקיימים מצווה זו ואף מקבלים עליה שכר. התקשרה אישה ושאלה אם בעבודתה כאשר היא עובדת עם אנשים בעלי מוגבלויות וזקנים, שייך דיני ייחוד, מאחר ואין כוחם במותנם. שאלות כאלה וכדוגמתן מגיעות אלינו לבית ההוראה שלמות המשפחה. רבני בית ההוראה עוסקים במגוון רחב של שאלות, בכל מעגל החיים היהודי. ביניהם פוריות וטהרה, יחסים במשפחה המורחבת בראי הלכתי מקצועי, מצוות עונה, ובמצבים מיוחדים שצנעת הפרט יפה להם. רבני בית ההוראה הינם רבנים מוסמכים, רבני ערים, דיינים, מוצים, ובעלי ידע מקצועי בתחום חיי המשפחה והנישואים. צוות בית ההוראה כאן לשאלותיכם. פנו אלינו וקבלו מענה ראוי ויעיל.